אקשן. לא יעמוד בזה. ערב טוב. בפתח הדברים לטובת מי שרוצה להיות בטוח, אני מצהירה מעל הבמה הזאת שאני מוותרת על החיסיון. שמי אורלי פינס. בשבועות האחרונים קיבלתי שם חדש, א'. אז אני כבר לא א'. אני לא מסתתרת, אני לא מתביישת, אני לא עשיתי שום דבר רע. אני לא מפחדת. הגעתי לכאן הערב כדי לומר די. זה אני, זה שמי, אלה פניי. כמי שאמרתי לי מוותרת על החיסיון, על הטשטושים, על הסוואות החלקיות בהם זכיתי בימים האחרונים. אני מוותרת עליהם. רבים מהאנשים שנמצאים כאן הערב, הפעילים והפעילות, בנושאים הקשורים לאלימות, קורבנות העבירה, בוודאי מכירים אותי. אני הגיתי והבאתי בשנים האחרונות לעיר ללא אלימות. ביחד עם שותפים רבים, אני עוסקת בהתמודדות עם אלימות למעלה מ-20 שנה. אני נמצאת כאן הערב בשני כובעים. גם בכובע אישי, כמי שחוותה חוויות שעליהם אין בכוונתי לדבר עליהם הערב, וגם בכובע הציבורי, כפי שאמרתי קודם, כמי שמנסה כלסייע שנים רבות בידיהם של קורבנות העבירה. אני נמצאת כאן הערב על מנת להשמיע ולייצג את קולם השקט, המהסס, המפוחד בדרך כלל של קורבנות העבירה. בשבועות האחרונים, מאז העזתי להתלונן, במיותר, בתזזיתיות, בחסרת תקדים, עוסקים רבים בניסיון להשחיר את אישיותי, את אמינותי, את אורח חיי ואת כוונותיי. הנרטיבים האחרונים לא עסקו בשאלות האחרונות, אלא בשאלה מי היא דוקטור א'. במהלך השבועות האחרונים הוצגתי על ידי גורמים שונים כמתלוננת סדרתית, כמעלילת עלילות, כמי שבוחשת במינוי מפכ"ל משטרת ישראל. אישה מניפולטיבית. אמרו לי שיותי שאינני אמינה, שאני פועלת משיקולים זרים. אמרו עליי שאני אישה חזקה. ואז תהו, איך ייתכן? שהתעללו בה? שהטרידו אותה? איך זה שהיא לא התלוננה? זו שאלה בלתי לגיטימית בעליל. יודע כל מי שמבין בקורבנות. סיפרו סיפורים מתוך ההיסטוריה המאוד אישית שלי. סיפורים שאינם לא רלוונטיים לכל הפרשה. חשפו את שמי ואת פניי בניגוד לחוק באתרי אינטרנט רבים. טוקבקיסטים מעבירים שעות ארוכות ומנסים לנהל מלחמה פסיכולוגית. בתוך כדי זה שמשמיצים, מעליבים אותי, מבזים אותי, עסקו בעבר מיני שלי. בניגוד לחוק, כל העיתונים חשפו פרטים שמזהים אותי. בניגוד לחוק. חלק מהעיתונים פרסמו תמונות שמבליטות איברי גוף שלי. באופן גס ובוטה. שיעור ניכר ממה שפורסם הוא שקרים, עיוותים וכזבים. מביאים ציטוטים מחדרי חקירות שלא היו ולא נבראו. דברים שלכאורה אמרתי בלי שום קשר למציאות. עוסקים לי ערב בהכחלת הסיפור, תוך מתן דגש לסוגיות והרבה פחות רלוונטיות מאחרות. מערבבים לתוך הפרשה הזאת דברים אחרים שאין להם שום קשר לפרשה הזאת. כאילו לא די בחוויות הקשות שעברתי, אני זוכה כעת לסוג של התעללות חדשה. לא רק אני, משפחתי, ילדיי, חבריי, מקורביי. במיותר, חיי הפקר, פרטיותי הופקרה ממני, והפכתי לרכוש הכלל. ואחרי כל זה, מה נאמר לקורבנות העבירה? אני,
בעצמי, בתוקף תפקידי, עמדתי פעמים רבות על במות, וקראתי, וביקשתי, ושכנעתי מקורבנות העבירה, לדווח, להתלונן, לבקש עזרה, להציף החוצה את פרשיות האלימות, את ההטרדות המיניות, את מה שהן חוות. כשאני רואה את שעות הקורבנות, מה עושים לי? הן לא תעזנה להתלונן. אף אחת לא תרצה. מואשמת בקונספירציות, במניפולציות, בהתנהגות לא הולמת. אף אחת לא תרצה שיגררו אותה ואת שמה הטוב ברפש. הסיפור שלי לצערי הוא מיצוי. הוא הסיפור הקשה והאבסורדי של קורבנות העבירה. אלא שבמקרה הנוכחי הדברים הם מאוד צמים. חשופים לכל עין. הסיבות בוודאי אמורות לפניכם. קורבנות העבירה מופקרות. לצערי הרב, המנגנונים הקיימים להגנתם אינם מספיקים. בכל מכלול הכוחות הפועלים מנהלים את פעילות השיח התקשורתי והציבורי, צורכי קורבן העבירה, מצבו האישי ובשלב הדיווח. אינם מובאים בחשבון. אני מבקשת לקרוא מעל הבמה הזאת לכל העוסקים בנושא לנהל שיח ציבורי בצורה נואשת לגבי הונאות העבירה. ארצה לומר, בכל דבר שנאמר, כשאישה אומרת לא, היא מתכוונת לא! יש לי אמון מוחלט ברשויות החוק, ואני סומכת עליהם שימצאו את החקירה הזו ביעילות ובמהירות. אני מבקשת לסיום הדברים להודות להמון אנשים שתומכים בי בימים האלה. אלפי נשים וגברים שפנו אליי לחזקני ונתנו לי כוח לעבור את הימים הקשים האלה שעברתי. אני כמובן מבקשת להודות למשפחתי המדהימה, לחבריי הרבים. אין לי די מילים להודות. שיעור גדול עברתי. אני מתחייבת כאן הערב, יתורגמו למעשים. תודה רבה לכם.